אנשים יקרים וטובים, הנה לכם סרטון וידאו אחד עם לקט של מתכונים מעולים לחג הפסח. בואו נתחיל עכשיו. כשמכינים עוף בתנור, עוף צלוי בתנור, עם גזרים צבעוניים, עם בצל סגול, בצל לבן שמתקרמלים בזמן האפייה, אין דבר יותר טוב מזה. אני מבטיח לכם כי את המתכון הבא חייב להכין בבית. מוסיפים לקערה רבע כוס שמן סומסום, שלושת רבעי כוס סילן, ארבע שיני שום קטושות. מוסיפים שתי כפיות שילי חריף גרוס, שתי כפיות מלח ושתי כפות סויה. מוסיפים פלפל שחור גרוס ככפית אחת שטוחה, או יותר או פחות. מערבבים את הכל היטב, מוסיפים קצת סילן לסמיכות נוספת של המרינדה. ככה אני אוהב, אתם יכולים שלא, אבל אני אוהב, תערבבו את הכל טוב טוב. אחרי שערבבתם את המרינדה היטב, תכניסו את השוקיים, תדבלו אותם היטב במרינדה. ממש תנו עיסוי לחתיכות הבשר במרינדה, תפלו בהם יפה. אפשר לשים לב שאני ממש משקה את העוף, מעשה אותו ומכסה אותו בכל המרינדה כמו שצריך. שיתפס, שהכל תפס יפה על העוף. אחרי שטיפלתם בעוף יפה, תכסו בניילון נצמד, תכניסו למקרר ללילה, או 12-24 שעות. אחרי זה תקלפו ותחתכו גזרים צבעוניים או רגילים לפרוסות לא עבות מדי ולא דקות מדי, פרוסות שיהיו נגיסות. שימו לב, גודל כזה. כל חתיכות הגזר מעבירים לתבנית אפייה. עכשיו נעבור לחתוך את הבצל, חותכים שני בצלים סגולים ולבנים לארבע כל בצל. ארבע חתיכות גדולות, יפות, כי אחרי זה באפייה הבצל יתקרמל ויוציא טעמים טובים. וביס של בצל כזה מקורמל עם העוף זה גן עדן. אז את הבצלים גם כן מסדרים יפה בתבנית האפייה, מוסיפים שיני שום שלמות, 7-8 שיניים, אפשר יותר, פחות. גבעולי תימין או תבלין תימין יבש שאפשר לשים אותו כבר במרינדה עצמה של הבשר, בשלב שלפני. מוציאים את העוף מהמקרר ומניחים על הירקות. את המרינדה לא זורקים כי אנחנו שופכים אותה, שימו לב, את המרינדה, שופכים את המרינדה האלה בפנים. יוצקים אותה על כל... הירקות והעוף. תראו כמה שהמראה הזה יפה של העופות שקיבלו את הצבע של המרינדה במקרר, וואו. מרטיבים נייר אפייה במים, מקבצ'צ'ים אותו, סוחטים אותו, מניחים על התבנית, מכסים את העוף גם בנייר כסף, מכניסים לאמצע תנור שחומם על 200 מעלות טורבו לכשעה ו-20 דקות. אחרי זה מוציאים בזהירות, מסירים את נייר האפייה והכסף, נותנים השכמה נוספת, מגבירים את העוצמה של המעלות בתנור עד הסוף ל-250, עשיתי זה 250, לכ-8 דקות, שלא יישרף, כן? אחרי זה אני עוד פעם מוציא את זה, הופך את העופות, לא חובה, אבל אני אוהב את זה ככה, ועוד פעם נותן השכמה כדי שהכל יהיה לי טעים כזה שחום, יפה. אני ככה אוהב, גם יוצקים מהרוטב, שימו לב עם הכף, אני שופך מהרוטב על העופות, שהרוטב הזה יתקרמל כזה, והכל קיצור, גן עדן, שימו לב, זה מוכן, איזה רעש. מניחים עוד כמה ענפי תימין לפרזנטציה. שיהיה לכם בתיאבון, אני הייתי שחר מהבלוג של פודיק. אם אהבתם את הסרטון תנו לייק, תירשמו לערוץ שלי כמנויים. מבטיח לכם שאני הולך לעלות עוד אחלה של מתכונים. תראו איזה ביס, יש דברים כאלה עם הבצל, עם העוף. באמת, מנה נדירה. חייב, אתם חייבים להכין אותה בבית, חייבים. אוהב אתכם המון, נתראה במתכון הבא. נשיקות.
אהלן אנשים יקרים, אני שחר מהבלוג של פודיק, והיום אני הולך להכין לכם ולהראות לכם איך להכין מתכון למצה בראי או מצה בראי או מצה בראי, תקראו לזה איך שאתם רק רוצים. מדובר מבחינתי בחביתת מצה אהבה עם 3 ביצים, 3 מצות, קצת חלב, קצת מים, קצת שמיר, אפשר גם פטרוזיליה או כל משהו אחר ירוק שאתם רק רוצים. חביתה מושלמת לארוחת בוקר או ארוחת ערב, או אם בא לכם אותה בצהריים, או אם בא לכם סתם מנש לילי, בו, אפשר גם. תעקבו אחר אופן הכנה ויצא לכם ברגיל, מושלם. בואו נתחיל לבשל. שוברים 3 מצות למרקם גס, אפשר יותר גס, פחות גס, זה לטעמכם ולשיקולכם. לא כזה קריטי. מוסיפים כרבע כוס מים חמים, וחצי כוס של חלב חם. מדובר בכוס של 250 מיליליטר, מערבבים ואחרי זה נותנים לזה לנוח כ-15 דקות בצד. בינתיים מחממים 4-5 כפות שמן זית במחוות, מחממים ומוסיפים בצל אחד לבן חתוך לקוביות, מתגנים אותו עד להזהבה. את הבצל שהזבתם מוסיפים לקערה עם המצות השבורות, מוסיפים 3 ביצים, כרבע או חצי או שליש צרור שמיר מה שבא לכם, מלח פלפל לפי טעם, ונותנים ערבוב טוב לכל התערובת הזאת, כמו שצריך מערבבים. באותה מחוות שטיגנתם את הבצל, תחממו אש לעוצמה בינונית גבוהה, תחממו שמן זית, אני שמתי הרבה שמן זית, אפשר להפחית את הכמות גם. תוסיפו את כל התערובת, תשטחו את היטב, שימו מכסה, תנמיכו את האש לעוצמה נמוכה ותבשלו כ-15 דקות, אפילו 20 דקות, עד שהחלק העליון לא רך ומושי כזה, ואז תהפכו בעזרת צלחת או תרווד מה שבא לכם. וזה הכל, תנו עוד כמה דקות של טיגון. והמצה בראי או הברייט או בראי, איך שאתם רוצים תקראו לזה, שוב פעם, מצה זאת מוכנה, חביתת מצה זאת מוכנה, שיהיה בתיאבון. נשתמע במתכון הבא. אוהב אתכם המון, אני שחר מהבלוג של פודיק. נשיקות. שלום לכולם, אני שחר מהבלוג של פודיק, היום אני הולך להראות לכם איך להכין פטו תימני מתוק מסורתי כפי שסבתא שלי שושנה זיכרונה לברכה הייתה מכינה בפסח. מתכון קליל, טעים, עם חמאה מזוקקת שנקראת סמנה בתימנית. טעים, אני גם אישנתי את החמאה, אני אראה לכם בסרטון איך לאשן את החמאה, טעים, טעים וקל. חפשו פודיק ביוטיוב, תירשמו כמנויים לערוץ שלי, תלחצו על הפעמון שבצד לקבלת התראה לטלפון הנייד שעולה מתכון חדש. בואו נתחיל לבשל. אל תיפל סלסל, זה מתכון תימני. אוהב אתכם. מתחילים בזיקוק החמאה. מחממים את החמאה בסיר, אפשר חצי חבילה, אפשר חבילה שלמה, אני השתמשתי בחצי כרגע, עד להופעת קצף. ברגע שיש את הקצף הזה, מוציאים אותו בעזרת כף. עד שהחמאה מזוקקת ונקייה, את החמאה מעבירים לצנצנת. כדי לקבל סמנה מאושנת, לוקחים חתיכה של ענף יבש מעץ דדונה דביקה, או שצי בתימנית, צורפים את זה על הגז, מחבים את זה, וברגע שיש את האשן, מכניסים לבפנים, סוגרים עם היד, כדי לכלוא את כל האשן בפנים. חוזרים על הפעולה כמה פעמים עד שיש הרבה הרבה אשן בפנים, וסוגרים את המכסה. נותנים איזה שקשוק קליל לכל הצנצנת הזאת, מכניסים למקרר או משאירים בצד, אחרי זה אנחנו צריכים רק כפית. בינתיים לוקחים כוס אחת של חלב 250 מיליליטר, וכמו שאמרתי, כפית מהחמאה מזוקקת מאושנת, 3 כפות של סוכר חום או לבן, מה שאתם רוצים, מגיעים למצב של רתיחה, מערבבים טוב עד לרתיחה. ברגע שזה רותח, שוברים 3 מצות לחתיכות גסות, שימו לב, לא יותר מדי דק, כי רוצים להרגיש את המצה בפה. מנמיכים את העוצמה של האש, ממשיכים טיפה לערבב, המצות סופחות את כל הנוזלים, וזהו, הפטוט התימני שלכם מוכן, יש לכם מנה אסלי תימנית, לפסח, כשרה, שיהיה בתיאבון, אני שחר מהבלוג של פודיק, אוהב אתכם. אהלן חברים, מה נשמע? אני שחר מהבלוג של פודיק, והיום אני הולך להראות לכם איך להכין 4 מתכונים כשרים לפסח סופר קלים שכל ילד בגן חובה יכול להכין. מתכונים קלים לילדים,
מתכונים קלים למי שבאיזשהו מנש ורוצה להכין משהו מהיר, בלי יותר מדי טכניקות ומורכבות הזויה. תעקבו אחר אופן ההכנה ויצא לכם ברגיל, כמו שתמיד אני אומר, מושלם. חפשו פודיק ביוטיוב, תירשמו כמנויים לערוץ שלי, תלחצו על הפעמון שבצד לקבלת התראה לטלפון הנייד כשעולה מתכון חדש. בואו נתחיל לבשל. מרטיבים מצות כמו שצריך מתחת למי ברז, עוטפים במגבת, שופכים קצת מים על המגבת ומחכים כ-30-35 דקות. אחר כך פותחים את המגבת ובודקים שהמצות מספיק רכות לגלגול או לקיפול. ברגע שהמצות מספיק רכות גוזרים באמצע, לא יותר מדי, עד החצי של המצה. אחר כך שמים מה שאתם רוצים, למשל רוטב פיצה, בזיליקום, פטריות, גאודה, קצת פרמז'ן, ומקפלים בזהירות. טובלים את כל הקיפול הזה בביצה תרופה ומתגנים במחוות. סופר פשוט, סופר טעים וסופר קליל. תהפכו את זה מדי פעם, אל תשרפו את זה כמובן, תחתכו את זה אחר כך לשניים. באמת פשוט וקליל, אחלה ארוחת בוקר. תחזרו על אותה פעולה, תמרחו שוקולד נוטלה, תוסיפו בננות, תקפלו את הכל כמו שצריך. עוד פעם, ביצה תרופה, מחוות, טיגון קליל, מוציאים החוצה ויש לכם אחלה של קינוח או ארוחת בוקר מתוקה. ושוב חוזרים על אותה פעולה, תוסיפו טונה, ביצה קשה, גבינות, אפשר צהובה. פה שמתי גאודה ופרמז'ן. עוד פעם ביצה תרופה, אבל הפעם השתמשתי בה, עשיתי מעין חביתה. כבר חבל על כל הביצה התרופה, עשיתי מעין חביתה עם כל הדבר הזה. ויצא משהו מגניב שהאמת מתאים למי שרוצה קצת חלבון אחרי האימון, ובא לו איזה משהו טוב כזה. נחתך נראה יפה, טעים, אחלה ארוחת בוקר, קלילה. שיהיה בתיאבון. המתכון הבא הוא מעין ביצה בקן, כשרה לפסח. קחו מצה רטובה, תעשו עם כוס חור באמצע שלה, תשמרו את האמצע של המצה בצד, אל תזרקו. על מחוות משומנת תניחו את המצה, תוסיפו לחור ביצה בזהירות, קצת מלח פלפל, תסגרו עם מכסה על חום נמוך, תורידו את המכסה, תיהנו מאחלה ארוחת בוקר, תאכלו עם סלט, גבינות, תנגבו את המצה ששמרתם מקודם בביצה, בחלמון. אחלה ארוחת בוקר, קלילה לילדים. אני שחר מהבלוג של פודיק, אוהב אתכם, ספרו לי בתגובה איך יצא לכם.